גביר אחד שלח את המשרת שלו, שהיה יהודי פשוט, להביא יין עתיק לרב הקדוש רבי נחום מצ'רנוביל, זכותו תגן עלינו אמן. כשהוא הגיע לפניו, שאל אותו הרב, הנחת תפילין היום? אמר לו, בדרך כלל אני מניח תפילין, אבל היום לא יצא לי כל כך. שלח אותו מיד להניח תפילין. ואחרי שהוא הלך, אמר הרב לתלמידים שלו, אתם רואים מה כוח ההשפעה של מצוות תפילין? היהודי הזה יהודי פשוט. הוא מניח תפילין פשוטות, ודאי. תפילין בלי שום כוונה. בוודאי הוא גם לא משגיח על גוף נקי. בוודאי שלא על הסח הדעת. ובכל אופן הבחנתי שחסר עליו אור של התפילין. אתם שומעים? אתה מניח תפילין, אתה לא יודע שיש עליך אורות. יש מי שזוכה לראות, אבל לא יכולים לראות. הזוהר מספר על ינוקה, ילד בן 10, שבאו שני תלמידי חכמים, ועברו שם, אמא שלו שלחה אותו, לך תברך, לך תתברך מהם. הוא אמר, לא רוצה. אמרה לו, למה? הם צדיקים גדולים. אמר, הם לא הניחו היום תפילין. שאלו אותם, הם אמרו שנכון. למה הם לא הניחו? הם היו עסוקים במצוות פדיון שבויים, אז הם פטורים, העוסק במצווה, פטור מן המצווה. אז הם עוד לא הניחו, אולי הם יניחו אחר כך, אבל בינתיים הם רצו להציל אדם שבוי. אז הם היו פטורים, והוא ראה ילד בן 10, ראה שאין להם את האור של התפילין עליהם, ואמר, אני לא רוצה להתברך מהם. ידעתם עד היום שיש לכם אורות כאלה? ומה אתם פועלים בעולמות? ומה זה פירורי מצווה? אין לכם מושג. אז יאללה, להתחיל לאסוף כמה שיותר, כל זמן, כי לרגעים תבחננו. כל רגע ורגע אפשר לחטוף מצוות.